היום ננסה ללמוד איך נכון לקבל החלטות חשובות בחיים, אולי אפילו פשוטות, כמו להתחתן, עם מי להתחתן, ללמוד, איפה ללמוד, מקצוע, איזה מקצוע, וכן על זה הדרך. אלה שאלות מאוד משמעותיות, וגם לפעמים שאלות קטנות, כמו לנסוע לחתונה של החברה הזאת, או לא, שלא כל כך גורליות וקריטיות, אבל הן חשובות. הכלל הראשון שצריך לדעת לאדם, כשהוא צריך לקבל החלטה, זה המקום שבו הוא נמצא. יש איזה מחקר שמספר שכשאנשים הולכים לסופרמרקט לקנות קניות, אם הם הולכים רעבים, כן? והם יקנו יותר מוצרים אשר הם יהיו שבעים. זאת אומרת, אדם הולך עם רשימת קניות, הוא יודע מה הוא רוצה לקנות, כן? תמיד הוא קונה טיפה יותר מהרשימה, או טיפה פחות, אבל השאלה כמה טיפה יותר, כמה טיפה פחות. הרשימה זה מה שהוא צריך. והשאלה אם הוא יקנה יותר. אז אם הוא הולך רעב, הוא קונה יותר מאשר אם הוא הולך סבר. כמובן שאין שום רלוונטיות להחלטות שלו. כן? אבל זה אומר שמצב הרוח של הבן אדם, הנקודתי, הרגעי, העכשווי, משפיע. אז בקניות זה לא כל כך קריטי מה תקנה או מה לא תקנה. אבל צריך לדעת שאנחנו מושפעים גם ממצבי הרוח לקניות, וכל משווק יודע את הסוד הזה, וכל מנהל סופרמרקט מכיר את הסוד הזה. כל מי שהיה פעם בסופרמרקט יודע שיש מוצרים שנמצאים יד הקופה, יש מוצרים שנמצאים בקצה הסופרמרקט. הכל בנוי על אופן קבלת ההחלטות של בן אדם, שהוא לפעמים אמוציונלי ולא שכלי, כן? זה צריך לדעת את המושגים האלה. וכמו שבקניית אוכל, אדם לפעמים חושב בצורה אמוציונלית, גם בנושאים אחרים, הרבה יותר משמעותיים, אדם חושב בצורה אמוציונלית. למשל, פעם מצאו שקנות דירה, כן? אם אתה קונה לשכונה קריית שפירה 4, קריית שפירה 5, קריית שפירה 6, פחות למכור דירות, פשוט תקנה לה נאות אביבים, וכן על זה הדרך. כן? גם לשמות יש, זאת אומרת, גם החלטות כמו קניית דירה, הנראות, היא דבר שיש לו גורם משפיע בהכרעה. למה אני מספר את זה? כיוון שלפעמים אנשים מקבלים הכרעה על סמך התרשמויות רגעיות. וצריך לשים לב שכשאדם עומד לקבל החלטות, במיוחד אם זה החלטות משמעותיות בחיים, שלא יקבל את החלטה בתוך מצב רוח דיכאוני שיש לו. קורה לפעמים אנשים במצב רוח דיכאוני. בחיים אנחנו לא תמיד ב-I. יש רגעים שאנחנו ב-I, יש רגעים שאנחנו ב-Down, יש רגעים שאנחנו במצב רוח שהכל לא, כן? ויש מצב רוח ש... אז הדבר הכי משמעותי לקבלת החלטה זה להיות בשיא שלנו, כן? להיות בשיא ואז לקבלת ההחלטה. להיות בשיא פירושו, אולי אחרי ששמענו איזה שיעור רציני, אולי ששמענו איזה שיר שככה מרומם אותנו, אולי אחרי תפילה רצינית, שאנחנו נמצאים בשיא היכולות הרוחניות שלנו, לא כשאנחנו עייפים, לא כשאנחנו עצובים, לא כשאנחנו רעבים, זה ודאי לא הרגעים שבהם אנחנו צריכים לקבל את ההחלטה. אז זה דבר ראשון, שזה איזשהו דבר טכני קטן, אבל זה דבר שכדאי כדי לשים אליו לב. דבר שני שצריך להיות בקבלת החלטות, לדעת שיש איזשהו סוג של דינמיקה קבועה בהחלטות. אחרי שאדם מקבל החלטות, צפות כל הקושיות.
אז בדרך כלל, נכון, להציף כל הקושיות לפני. זאת אומרת, לא לקבל החלטה חפוזה, אלא להציף את השאלות, את התשובות לפני, אולי אפילו לעשות תרשים זרימה של ההחלטות, בעד, נגד וכו'. אבל לדעת שרגע אחרי, או יום אחרי קבלת ההחלטה, פתאום יש פרפרים בבטן, אולי טעיתי. זה טבעי. זה טבעי וזה בסדר, וזה נכון, וזה הגיוני, וזה לא יודע מה, כל הסיבות שבעולם. אבל לבוא לבן אדם שבגלל הספק שעולה לו יום אחרי קבלת ההחלטה, שהוא מקבל, שהוא שובר את ההחלטה. אני פגשתי בחיי, לצערי, כמה אנשים, או נשים שלא התחתנו, רק בגלל שיום אחרי שהם התארסו, או פתאום התארס, פתאום באו להם הפרפרים, אז זה משמיים, לא? הנה, משמיים, קיבלתי כעת את המסר שזה, שאני לא צריכה להתארס, או לא צריך להתארס, וביטלו כמה פעמים, ונוצר איזשהו סוג של חוסר יכולת לקבל החלטה. אדם שמקבל החלטה, הוא צריך לדעת, קיבלתי החלטה, אני עומד מאחריה. אלא אם כן קורה משהו קטסטרופלי. אבל כשאדם מקבל החלטה, גם אם אחר כך יבואו פרפרים, הדעת, על דעת זה. סיפר לי פעם מישהו שניהל רשת אולפנות, שאמור לקבל החלטות כל שנה על ראשי אולפנה, על מחנכים, על מחנכות, על תקציבים, על בניינים, בסדר גודל של מיליונים. אמרו לי, אני קיבלתי פעם החלטה, שכל החלטה שלי היא לשנה. גם אם טעיתי, כל החלטה היא לשנה. קיבלתי מורה, הסתבר לי שטעיתי, קורה. אם זה לא קטסטרופה, שזה יכול לקרות, אז עד סוף שנה אני סומכתיק אותה. זה מחייב אותי, כל החלטה שאני מקבל, לדעת, קיבלתי החלטה, אז אני עומד מאחרי השנה. כן, אני ננעלתי לשנה כעת. יכול להיות שאחרי שנה אני עושה, פותח שוב את הנושא. ואני אומר לכם, ותשתדעו שרק באופן כזה אפשר להתקדם, אפשר לנהל מערכות על, כן, של, שיש להם מאות ואלפי עובדים, וזה נכון, כן? אדם אחרי החלטה, שיעמוד אחרי החלטה שלו. אם הוא יודע מראש שהוא צריך לעמוד אחרי החלטה שלו, הוא ישקול טוב לפני כן. וגם אם יבוא אחר כך פרפרים וספקות, אם לא קטסטרופה או משהו, אז הוא עומד מאחריה. אז כך הוא יכול לרוץ קדימה בחיים. דבר שלישי לגבי קבלת החלטות, שאדם צריך לראות את התמונה הרחבה של החיים. זאת אומרת, דיברנו כמה פעמים על ספר הנבואה, אתם עדיין זוכרות, שעוסק בשאלה, כאילו, איפה עם ישראל נמצא, מה קורה לעם ישראל, איזה תהליך עם ישראל עובר, שזה נקודה מאוד משמעותית להבין את המפה הרחבה של החיים. זאת אומרת, לא רק מה קורה לי עכשיו, אני בגיל שלי, צריך לקבל החלטה. כי החיים מתחילים גם לפני שנולדתם, ואחרי גם המשיכו אחרי 120, ואנחנו חלק מתוך איזשהו תהליך ענק שקורה. זה בדורנו, תהליך ענק שקורה לעם ישראל. ועם ישראל הוא עם שמתעצם, נבנה וכו', נוצר, חוזר לארצו, בונה את ארצו, בונה את עצמו גם כלכלית, גם חברתית, גם רוחנית, גם... יש איזה תהליך מאוד, מאוד משמעותי שעם ישראל עובר. וכשאדם צריך לקבל החלטה על דרכו בחיים, שזו החלטה קריטית, זה מאוד משמעותי שיזכור תמיד מאין באת ולאן אתה הולך. יש איזה פירוש, שמעתי אותו מאבא עליו השלום, ואחר כך ראיתי שהוא כתוב באופן דומה, בכתבי רבי חיים ויטל, בשאר מדרשי חז"ל, על הפסוק, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד דין וחשבון. כתוב בפרקי אבות, זה כתוב בשני שלבים. אחר כך כתוב, מאין באת, מטיפה סרוחה, לאן אתה הולך, למקום עפר מוות ולאה. לפני מי, אתה יודע, תצא דבר חשבון, לפני מלך מלכים, מלכי הנוכים הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, למה המשנה כתובה בשני חלקים?
כלומר, כי הדיבור הזה של טיפה סרוחה, מקום עפר רימה ותולעה, זה לאדם שזכה דעתו, ושהוא... ושהוא שחצן, גאוותן, אומר לך, חביבי, תירגע, באת מאפר, תלך לאפר, שלא תזוח דעתך. אבל אדם שהוא אדם אחר, צריך להגיד לו, מאין באת, באתי מאברהם יצחק ויעקב, באתי משמה טהורה שנתת בי באתי מהאין סוף, מאין באת, כן? לאן אתה הולך? גם כן, אני בסוף הולך, שנשמותי תחזור למקום שממנו חוצה ומתחת לכיסא הכבוד, ולפני מי אתה איתן לי לחשבון, לפני אביך שבשמיים. כן, זאת אומרת, יש שני צורות התבוננות על החיים. להשתמש צריך בשניהם. זאת אומרת, יש מקום של לבשי בגדי תפארתך עמי, נערי מאפר, קומי, לבשי בגדי תפארתך, זאת אומרת, מקום שבו עם ישראל הולך בקומה זקופה, והולך לכן קוממיות, כמו שכתוב ברש"י, בפרשת בחוקותיי, פעמיים כתוב שם, קומה זקופה, ויש צד שבו קומה זקופה זה דבר שלילי. שולחן ערוך כתוב שאסור לאדם ללכת בקומה זקופה. אז מה נכון? אם אסור ללכת בקומה זקופה, אז למה התורה מברכת אותנו שנלך בקומה זקופה? והתשובה מאוד ברורה. יש קומה זקופה שמותרת, יש קומה זקופה שאסורה. יש קומה זקופה של זכיחות וגאווה ושחץ, שזה ודאי לא הדבר הנכון. ויש קומה זקופה של עם שהוא לובש בגדי תפארתו, שזה כן חיובי וכן נדרש. וכשאנחנו מקבלים את ההחלטה של ההחלטות של החיים שלנו, צריכים לדעת את המאין באת ולאן אתה הולך. כי אם אדם מקבל החלטה רק על סמך מבט נקודתי של הרגע שבו הוא נמצא, הוא עלול לקבל החלטה שהיא אולי טובה לרגע, אבל היא ודאי לטובה במכלול. וכל החלטה צריכה להיות טובה גם במכלול הגדול, ולא רק בנקודה הקטנה. כשמשקיעים לטווח ארוך, צריך להסתכל על הטווח הארוך. למשל כתוב בהלכה שכשאדם מתחתן, לא התחתן עם משפחות שיש להן בעיות בריאות. אף פעם כשאתה מדבר עם הבן זוג או הבת זוג, אין בהם שום בעיות בריאות. אבל אם זה דבר שנמצא במשפחה הגנטי, עכשיו אתה מסתכל על לא רואה כלום, אבל אם זה יפה לך בנכדים, בילדים או בנכדים, אתה תצטער. כשאתה מקבל את ההחלטה, תחשוב גם על הדור קדימה, או שני דורות קדימה. אל תחשוב רק על הדבר שאתה רואה מול עיניך. זאת אומרת, החלטות צריכות להיות בטווח ארוך, לא רק בטווח קצר. עוד נקודה חשובה בקבלת החלטות, שאדם לא יקבל החלטות על סמך הבטחות, דמיונות. זה נכון לגבי נישואים, זה נכון לגבי הרבה דברים אחרים. זאת אומרת, יחד עם זה שאנחנו מדברים על כך שאדם צריך לקבל החלטות בטווח ארוך, כן? אבל צריך לדעת לא לקבל החלטה על סמך הבטחה שהיא באוויר. כבר הייתי נוכח בכמה הזדמנויות וחתונות כאלה שהיה ברור שאין להם שום סיכוי, למרות שלל ענק של הבטחות שניתנו משני הצדדים. כי בחיים לא בונים על הבטחות, זאת אומרת, אתה צריך לבנות על המציאות שאתה רואה מול העיניים. כשרואים מול העיניים מציאות, אז אתה אומר, אני עם זה יכול לקחת כמה צעדים קדימה. כל חתונה היא בסופו של דבר כמה צעדים קדימה. כל החלטה היא בסוף כמה צעדים קדימה. אבל כמה צעדים קדימה שבנוי על עובדות ולא בנוי על משאלות לב. זה דבר שצריך מאוד לשים אליו לב. זה לא פשוט מה שאני אומר, מכיוון שכל אחד יקשה לי מה עם הסיפור של רחל ועקיבא ורבי עקיבא. כן? ויש לזה גם תשובה.
כן. עקיבא היה מעולה וצנוע, היה לו, הייתה לו מעלה ברורה. מצד שני, גם כל תלמידי חכמים שלו באותו דור היו נגועים באותה מדרגה רוחנית קלוקלת שהביאה את החורבן, של שנאת חינם, של מלחמת הקטנות, של לא נגעו כבוד זה בזה. זאת אומרת, מבחינתה זה או לא התחתן בכלל, או התחתן עם אחד שהוא שייך לדור שכבר נכחד והביא חורבן לעולם. איפה, אז זה, גם שזו החלטה שיש לה בנויה על הבטחה, אבל במציאות הקטסטרופלית של החורבן, זה כנראה הייתה החלטה הכי הגיונית. אי אפשר להשליך ממנה על מציאות חיים רגילה. כן, מציאות חיים רגילה, לא מחליטים החלטות כאלה. החלטות צריכות להיות בנויות על נתון. רואים בחור שיושב לומד, אז הגיוני להבין שהבחור הזה יצמח ויהיה, אני יודע מה, ראש ישיבה. אז זה דבר שיש לו כאילו בסיס במציאות, אנחנו בונים על התפתחות שיהיה בעתיד וכולי, אבל בחור שלא יושב ולומד, יגיד, אני מהיום מתחיל לשבת ללמוד 3 סדרים ביום, כי מי עכשיו אני לכבודך מוכן הכל לעשות, זה דמיון, כן? יכול להיות שהוא מאוד רוצה וכולי, ויש לו שאיפות, הוא מוכן לעשות לכתוב כוכבים, אבל בפועל זה לא יכול להתקיים, וזה בסוף, קיצור, החלטות צריכות להיות על סמך נתונים מגובים, אם כמובן האפשרות שהתפתחו ובניית, אבל יש להם רגליים נטועות בקרקע ולא בלונים מרחפים באוויר. עכשיו שאלה כמה וכמה כללים מאוד משמעותיים לגבי כל החלטה, בין אם זה החלטה של חתונה או בין אם זה החלטות מסוג אחר. ותמיד גם צריך לזכור להתפלל, שקדוש ברוך הוא יכול להיות לנו בעצה טובה. בעצה טובה זה, יש לה כלל גם. זה נקרא תשועה ברוב יועץ. זאת אומרת, לא בושה לאדם להתייעץ. אבל כשאדם מתייעץ, יש לה גם כלל, אתה רוצה לקבל החלטה, אתה רוצה להתייעץ. אז עם מי אתה מתייעץ? ואיך אתה מציב את השאלה? כי לפי מה שאנחנו עושים, אנחנו מציבים את השאלה באופן שאנחנו נותנים לתשובה. אתה רוצה לשאול שאלה? תרשום לפניך את כל נתוני השאלה, החיוב, השלילה, לכאן, לכאן. תציב את השאלה לפני מי שאתה רוצה להתייעץ איתו, אבל בסוף אתה מקבל את ההחלטה. זאת אומרת, כשמישהו אומר לך דבר שהוא כל כולך מתקומם נגדו, אז אוקיי, תשמע, תשקול, אבל בסוף האחריות היא עליך, לא על נותן העצה, כן? אז תיקח בחשבון שאתה צריך לשקול טוב, האם זה מתאים, האם זה נכון. אבל הכלל של תשועה ברוב יועצת שהוא כלל נכון. ומי מתייעצים? מתייעצים עם אחד שמכיר אותכם, עם אחד שמכיר את התמונה. לצערי, אני נתקע לפעמים באנשים שסיפרו להם שיש איזה רב נורא קדוש ונורא מקובל, תמורת 200 שקל נותן לך עצות טובות. הוא בא לבן אדם, אומר לו, הרב, כך וכך, אל תתחתנו, כן תתחתנו. לקחת 200 שקל והלך. אני לא יכול להגיד לכם כמה עשרות או מאות שאלות כאלה הגיעו אליי. של אנשים שנותנים עצות בלי בכלל להכיר, כן? הלכו לאיזה רב, הרב, אנחנו רוצים להתחתן, ברכה, ברכה והצלחה. היינו אצל רבי דוד בחצרה והוא בירך את החתונה. הכל בסדר. מה בירך? פירצת בפניו את הסיפור, את השאלות למה כן ולמה לא? אז למה הרב הזה מרשה לעצמו לברך? אם מקשו ברכה, אז הוא בירך. הוא לא אמר לך, בדקתי, שקלתי, ראיתי, שום דבר. הוא לא אמר לך. יש פסוק אומר על משה רבנו.
אבו לכם, אנשים חכמים וידועים בשבטכם. כן, כתוב שמשה רבנו בספר דברים, מבקש מעם ישראל למנות מנהיגים, מנהיגים מקומיים. אז הוא מבקש, מבקש מהמשפטים שיביאו להם אנשים חכמים ונבונים וידועים בשבטכם. מה שאמר השם, מה זה אבל ידועים בשבטכם? אנשים שאתם מכירים אותם, שהם אנשים טובים. שאם יבואו אליי, איך אני יכול לדעת, משה רבנו אומר, איך אני יכול לדעת אם הוא טוב או רע? לא יכול לדעת. הוא נמצא בשבט ראובן, בשבט שמעון, בשבט לוי. אתם מכירים אותו, אתם יודעים איפה הוא גדל, מה צמח, מה הוא יודע, מה לא יודע. ואתם יכולים לדעת אם הוא טוב. אני יכול לדעת, אומר משה. אומר משה רבנו, אביהם של נביאים. אז אם משה רבנו אומר, אני לא יכול לדעת. מה מצפים מרב שידע כל דבר? הוא בא לבקש ברכה. יש לכם ברכה? נכון, אם את, אפשר ללכת לשאול רב, אבל כשמציבים בפניו את כל התמונה. כשמציבים את כל התמונה בפני הרב, מציירים את הכל לפניו, שואלים אותו את כל התמונה, אומרים, תשמע, זה לחיוב, זה לשלילה, מה אתה אומר? אז התשובה היא בעצם, נתקלתי כבר בכמה מקרים שההורים לא רצו שהילדים יתחתנו, אז מה הם עשו? הלכו לרב, וציירו לציור כמו שהם רוצים. מה פתאום, במקרה כזה? ודאי ש... רבי דוד ברוח קודשו אמר, אסור להתחתן. לא פעם ולא פעמיים. היה פעם איזה רב אחד, לא משנה, נפטר כבר. צדיק, זאת אומרת, תמות חכם גדול, צדיק, אומרים עליו שיהיה לו השגות רוחניות וזה. יום אחד הוא אמר לי, איזה זוג לא להתחתן. והזוג בא אליי מסכן, אומלל לגמרי. קשבתי לעוזר שלו. אמרת לו, הרב, תשמע, הרב פלוני אמר כך וכך. אמר לי, כן, נכון. אמרתי, מה כן, נכון? ההורים של הבחור בא ובקשו שזה תהיה התשובה. אמרת לו, ואם אני מבקש שיהיה תשובה אחרת? אמר לי, מה שאתה מבקש, זה מה שיהיה. העוזר של הרב אמר לי. זה מזעזע. זה מזעזע? אבל זה הסיפור. מה? זה סיפור שהיה. סיפור שהיה, אני אמרתי לו על הבחור הזה, צעתתי לו על הראש אחר כך, אמרתי, אתה לא יודע מה שאתה עושה, אתה משחק בחיים של אנשים. אבל הוא בא לרב, והציג לו את התמונה איך שהוא רצה להציג אותה, והרב, ממש, כאילו לא במקום הכי טוב, הוא אומר, זה התמונה, אלה הנתונים. כן, זה הנתונים, נו, אז מה, ברור שהנתונים האלה שמציגים לו, מקבלת התשובה המתבקשת. ולכן, כשרוצים להתייעץ עם מישהו, אל תשלחו אף פעם בעל אינטרס, הוא יציג את זה איך שהוא רוצה. כשרוצים להתייעץ עם מישהו, אפשר להתייעץ עם מישהו, אתם תתייעצו. אתם תציגו את השאלה. אתם תציגו את כל הנתונים. תסתכלו בעיניים של מישהו שנתן לכם את ההצעה. ותשקלו אחר כך בעצמכם אם אתם רוצים לקבל את ההצעה או לא לקבל את ההצעה. אני אומר לכם את זה בתור רב שמתייעצים איתו. וכך הדברים צריכים להתנהל. אז לפעמים אנשים באים לרב, לא אחד ולא שניים, הייתי גם באים לרב, לרב אבא, באים אנשים לרב, והם לא רוצים לקבל את ההחלטה, לא שוקלים נכון. הרב, האם אנחנו זוג משמיים? לי קוראים מוישה בן טוב, אלא קוראים טוב בת מוישה. התחתן או לא התחתן? מה זה מה אתה? הרב עליהו תמיד היה אומר, לא היה לנו תשובות כאלה. היה אומר, איפה היא למדת? מה היא עושה? איפה? מה רקע? נו אותה, תספרו את הנתונים. כאילו מה, אתם רוצים עצה? תתנו את הרקעים, מה? לא מוישה בן טוב, אתה ובת מוישה. יש עניין אבל עם השמות שיש להם. פעם רבי דוד אמר לי, בכמעט בכי, הוא אמר לי פעם, לא זוכר מה זה עניין, אמר לי, יש היום כל כך הרבה... אנשים שהורסים חתונות, הורסים משפחות, אומר לי, במשפחה שלנו, משפחת אבוחצירא, מעולם לא פסלו חתונה על סמך שמות. ואנשים מרשים לעצמם לימין ולשמאל ככה לפסול חתונות. אני אומר לך, אומר את זה כמעט בכה. זה ממש נכון. הציעו לי בחור אחד, שהם אמרו שזה כאילו לפני ברורים, הוא היה צריך לדעת את השם שלי כדי לפנות לאיזה צדיק ששואל את השמות, ולפי אם הצדיק יגיד שהשם הזה מתאים, אז בכלל ניפגש. אז אמרתי ש... טוב מאוד שאמרת לו.
היה פעם איזה רב אחד בירושלים, איזה רב אחד בירושלים, שהיה אומר ככה, יום אחד הרב אליהו קרא לו, קרא לו, מקובל הילקי הזה, קרא לו, אמר לו, תשמע, בדקתי ואתה צריך להתגרש מאשתך. הרב אליהו אמר לו, אמר לו, למה? הוא אומר, איך קוראים לך? מה שם אמא שלך? מה שם אשתך? מה שם אמא שלה? אז הנה, ניסית אחרי, הנה החשבון של השמות, אתם צריכים להתגרש. הוא אומר, יש לי 8 ילדים, איך אני אגרש? מה, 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 מה? אמר לו, אתה לאשתך לא יכול לגרש כי יש לך 8 ילדים? לזוג אחר אתה אמור להתגרש? לאחרים בגלל השמות לא מתאים, אתה אומר להם, אתם לא מתאים, תפרדו וזה. אמר לו, אם אני אשמע עוד פעם אחת, שאתה אומר לזוג להיפרד בגלל השמות, אני אנדה אותך ברבים. אני יודע מי הרב הזה, לא אזכיר את שמו. אני מספר לך סיפורים שאני מכיר. שנייה, הרב הזה חי? חי. חי, חי וממשיך לתת עצות. מה הוא? חי וממשיך לתת עצות, אחי תופל. ואני אומר לכם, צריכים מאוד להיזהר בדברים האלה. מאוד צריכים להיזהר. אספר לכם עוד סיפור שהיה עם הרב אליהו. פעם אחת היה איזה זוג. היה איזה זוג שהגיע לרב לבקש ברכה. הוא בא עם חליפה ועם זה, והיא באה עם כיסורו. הרב, אנחנו רוצים להתחתן, אנחנו רוצים ברכה. לא, אבל תהיה איך היא באה עם כיסורו שם, רוצים להתחתן? גרושה. הרב שאל אותנו, למה באתנו לקבל ברכה? אז אמרו לי, הרב מחב"ד שלח אותנו ללכת לקבל ברכה. הם שלחו איזה פתקה, מכתב לרב, והרב כתב, לכו לרב אליהו לקבל ברכה. והרב סיפר שבאותו יום שהזוג הזה הגיע אליו, שעה קודם הגיעה בחורה מחיפה. וסיפרה שאח שלה חיי אישות עם אישה נשואה, והיא התגרשה, והם רוצים קצת להתחתן. והלכו לאיזה רב, והרב אמר להם, אפשר, נתן להם איזה תירוץ למה זה מותר. לא, כאילו, לא, אסור, כפי לך. בקיצור, והרב אמר לה, מה השאלה שלך? היא אומרת, וכי האח שלך ישמע לך? היא אומרת, לא, הוא לא ישמע לי. אז מה שמה הבת? אז היא אומרת, מה לעשות? אז הוא אומר, לך לקוטו, להתפלל שהחתונה לא תצליח. היא הייתה בבוקר מוקדם, בשבע, משהו כזה, ובשמונה וחצי מגיע הזוג. רוצים ברכה, הרבי מחב"ד ביקש, הרבי מחב"ד שלח אתכם אליי. עכשיו תגידו, מאיפה אתם? אנחנו מחיפה. חיפה, חיפה, לגזרה שווה. באו לקבל רק ברכה, הרב רק תברך והכל בסדר. אז הרב, נדלקו לו כל המנורות האדומות. הוא סיפר את הסיפור, הוא סיפר לי בעצמו. הוא אומר, תגידו, אתם חייתם יחד חיים לפני שהתגרשת? איזה רוח הקודש יש לך, כבוד הרב. והרב פלוני ולוני אמוני אמר לכם שמותר לכם להתחתן? איזה רוח הקודש יש לך, כבוד הרב. הרב בדרך כלל היה מאוד עדין. אז לפעמים היה צריך לתקיף, הוא היה דגל לתקיף. הוא קם, אמר לבחור, צא מהר מהחדר. צא עכשיו מפה, צא, צא מיד מפה. גירש אותו. השאיר את האישה וגירש אותו החוצה. כן? הרב גירש אותו, הוא יצא. לא, את תשארי פה. הוא יצא. אמר לה, מרגע זה, אסור אחרי לחיות איתו, זה איסור תורה. אסור לה, את עכשיו לא מדבר איתו יותר על כלום. הוא יצא מפה, היה שם, הוציא אותה מהכניסה השנייה. אמר, גמרנו, אתם נפרדים ברגע זה. ולא יודעים, מה הייתה הבעיה שם? שהוא חי, הוא הייתה נשואה, ובעוד שהיא הייתה נשואה, הגבר הזה, כן? חי את החיי אישות. איש את איש, כן. אז כתוב שמי שבגד עם אישה כשהיא נשואה, לא יכול להתחתן. לא יכול להתחתן, בדיוק. זה הסיפור. לא משנה, אני מספר לך, לפעמים אנשים באים לקבל ברכה, ונראה תמים, זה בכלל לא תמים. הוא שואל שאלה, קיצור,
טוב להתייעץ. לא הבנתי איך הרב מחב"ד אמר להם. זה היה מחב"ד, בדיוק, זו הייתה הגאונות שלו, אולי רוח הקודש הייתה לו. הוא ידע שמי שיכול לחלץ אותם מתוך הסיפור, זה הרב. לא הבנתי. הם הלכו לרבי מחב"ד באמת? לא הלכו לרבי, שלחו לו מכתב, אגרות קודש כזה, שלחו לו... הרבי כבר לא חי. חי. שלחו לו פקס לרבי, לי מוישה בן, לי קוראים מוישה בן טוב, אלא קוראים טוב אבות מוישה. זה לא היה עכשיו. לפני הרבה שנים. הרב אמר, תלכו לרב פוסק בירופלים, הרב מרדכי אליהו. כן? אז הוא נחבר לרב. זה הסיפור. טוב. אני רק מספר, שתבינו, שאלות ששואלים רב, צריך לשאול אותם, לפרוס אותם. ללכת לרב או למישהו, סתם, בלי לפרוס את השאלה, עם כל צדדיה, זה פשוט טעות. איך פורסים שאלה? את רוצה לשאול שאלה, מה את לומדת בשנה הבאה? בסדר? זאת אומרת, יש לי כישרון למתמטיקה, יש לי כישרון לפיזיקה, ואני חולמת להיות רופאה. והצילו לי להיות גננת. אני יכולה להגיד את התשובה? לא, סתם, אני בכוונה מציע. ורק יש לי כזה, והציונים שלהם כאלה, ונטיית ליבי היא כזאת, את שמה את כל השנה, את שמה השולחן, כן? אז הרב יכול לקבל את ההחלטה, ויש לי אפשרות ללמוד במקום הזה. פה יש מעלה כזאת ויש חסרון כזה, ויש את המקום הזה, שיש פה את המעלה, את החסרון הזה, ופה חברה דתית, ופה קרוב לבית, ופה רחוק מהבית, ופה לככה, שאלה שלמה, כן? אז אדם שם שאלה עם כל הנתונים, ואז הוא יכול לקבל תשובה. וגם התשובה היא צריכה להיות הגיונית, ברמת השנות, וואו, התשובה מתיישבת על ליבי. כן. מה דעתך שיש לנו הרב הזה שהוא מתחיל לדבר על דברים שהרב אמר לפני? דור ישרים חשוב מאוד. לפני כל זה, דור ישרים מאוד חשוב וכדאי. וגם, וכאילו יש עניין להפסיק קשר נגיד עם... כדאי לבדוק בהקדם, לא כשהמצב כבר כמעט קרוב להחלטה. בשלב מסוים, כשרואים שהקשר מתחיל להתרקם ויש לו התכנות, אז כדאי לעשות בדיקה דור ישרים. אבל בכל מקרה, לא, בטח לפני אירוסים, לא אחרי אירוסים. לא כדאי לפני שיצאים? אם אפשר לפני, אבל זה כדי שרואים שיש התכנות. אבל זה כבר שאלה פרטית, אתם חושבים שאלה פרטית. השיעור הוא לא על זוגיות, השיעור הוא כללי, על קבלת החלטות בכל. בין בנושא זוגיות, בין נושא עבודה, בין נושאים מגורים, כל מיני נושאים בחיים. איך מקבלים את ההחלטות? מקווה שעזרתי לכם לקבל כלים לקבל החלטות. החלטות צריכות להיות על סמך באמת שני הדברים. גם על סמך אינטואיציה וגם על סמך שכל. זאת אומרת, אנחנו לא פוסקים, לא מקבל החלטה רק על אחד מהם. למשל כתוב, אין אדם לומד אלא במקום שליבו חפץ. אבל הוא לא יכול, אני לומד במקום שליבו חפץ, אני רוצה כעת ללמוד קבלת הארי, והוא לא למד רש"י, חומש עם פירוש רש"י. זאת אומרת, לא מספיק שאדם רוצה, אני גם רוצה, ושאלה אם זה מתאים לך. כן? תמיד על זה צריך להיות מתאים מבחינה הגיונית, במקום שבו אני נמצא, וגם ליבי חפץ. אתה רוצה לגור באיזה מקום, צריך לראות שכן המקום על יושביו, המקום טוב, בא לך טוב בעין. חוץ מזה תבדוק אם זה קרוב לעבודה, ויש חיים טובים, וכן זה הדרך. זאת אומרת, כל קבלת החלטה צריכה להיות משני דברים, גם לחתונה. יכול להיות בחור כלי למעלות, אבל הלב קר כלפיו, או הלב שלא קר כלפינו. אז לא מתחתנים, אבל גם אנחנו בחור שהלב הכי חם, אבל הוא לא שייך, כן? זה גם לא שייך. צריך לבנות, כל החלטה אמורה להיות בנויה משני תכון, שני דברים בסיסיים. זה הלב שמדבר, והשכל שמדבר. לא צריך להתעלם ממה שהלב בוער. ואת לא צריכה להסביר את זה לאף אחד, את צריכה רק להסביר את זה לעצמך. ואם את רוצה להתייעץ עם מישהו, אז זה מישהו שמבין את הלב שלך.
כשאת אומרת, הלב שלי בוער, אז הוא יודע שזה כנה וזה אמיתי וזה חשוב, ולא יגיד לך, שטויות וזה. כן, שמישהו שיקשיב ללב שלך, מישהו שיודע להקשיב ללב שלך, אז את יכולה להגיד, הלב שלי בוער, אני מאוד רוצה, מה את אומרת או מה אתה אומר, כן? אבל אי אפשר להתעלם מהחשיבה. מקשיבים ללב, אבל צריכים לראות שזה, יש התכנות, שזה לא דמיוני לגמרי. יש דברים שהלב, הלב נושא אותנו, גם שזה רחוק, זה בסדר, זה לא נורא. אבל זה נבחן גם בכלים של השכל, לא רק בכלים של הלב. אם השכל סותר את הלב, משהו פה לא עובד. זה לא יכול להיות. כי אלוקים ברא לנו גם את השכל וגם את הלב. וזה אמור להיות משולב. זה יכול לקרות בפועל, לא שאני, אבל בהגדרה הרוחנית זה לא יכול להיות. זה צריך להיות מתואם. זה יכול להיות שהלב ישתבש. מה זאת אומרת? אדם שתה יין, אז הלב שלו פתאום מדבר, אבל מדבר שטויות, כן? זה לא שהלב לא מדבר, הלב מדבר. הוא מדבר מתוך יין, לא מדבר מתוך מתוך שהוא באמת כזה. או שיש איזשהו תנאים חיצוניים שיצרו את ההרגשה. כן, אדם הולך לאיזשהו מסיבה, ובמסיבה כולם בטרנס, וגם הוא אף עם הטרנס הזה, ויש לו קטע איזו החלטה שהוא רוצה לקבל מתוך הטרנס הזה שהוא שקרי, הוא חיצוני. זה לא סמים אמנם, אבל מבחינת זה, מבחינת המשקל זה כמו כאילו השפעה חיצונית, זה לא אני. לא אני בהיי. אני נמצא בתוך כל מיני הבזקי אורות וצלילים ואנשים ששתו אולי, ואני נסחף אחרי ה... זה לא... אני אצא משם הכל נדאח, ולא היה. אז גם אם אדם לא לקח סמים, זה סוג... זה משהו חיצוני, זה לא אני. אז לא תמיד לב מדבר נכון, לפעמים לב סתם נסחף. צריך לתת ללב מבפנים, לתת שהלב מרגיש את זה מעצמו, לא מרגיש עניינים בחוץ. יכול להיות שהשכל הוא זה שהשתבש? בהחלט יכול להשתבש, גם זה יכול להיות. מה? איך שכל הוא משתבש? אדם גדל בסביבה חילונית. כל מה שלימדו אותו זה... זה למה אין אלוקים ולמה הדעת זה סתם שטויות. אבל הלב לא צועק לאלוקים. אז גם האדם הזה לא יכול להגיד אני, רק על סמך הלב הולך וחוזר בתשובה. לך תלמד, תקשיב, תדע. תראה אם זה בסוף יישב אחד הלב, כן? וגם על השכל. אבל אדם יכול להקשיב ללב גם אם לפעמים הסביבה שלו אומרת, שמע, זה לא הגיוני. רב יכול להיות רק אם הוא נראה, רק אם הוא מלאך השם צבקות. מה? רב יכול להיות רק אם הוא נראה כמו מלאך השם צבקות. נראה מלאך השם. סוד. כך כתוב, מה לעשות? עכשיו כל אחד יסתכל עליו, יגיד, נראה כמו מלאך, לא נראה כמו מלאך. אבל אנחנו מתארים מלאך כמו מלאך. מכנפיים, ככה. כזה, עיגול כזה. עם העיגול למעלה. יש לזה הרבה הסברים, אומרים שפעם שמעתי פירוש יפה, מלאך כתוב שלא עושה שתי שלוחיות, נכון? אדם עושה שתי שלוחיות. אם האדם שאתם מתייעצים, אם הרב הזה, יש לו רק שליחות אחת, הוא בא רק לעזור לך, אין לו שום אינטרס אחר. הוא לא חושב על רווח צדדי כלשהו. יש לו שליחות אחת, אתה. אז הוא כמו מלאך. אבל אם יש לו כמה שליחויות וכמה אינטרסים, הוא רוצה גם להשיג ממך תרומה, הוא רוצה גם זה, אז אל תלך אליו. כאילו, סתם בגלל שעכשיו זהו, כאילו, אנחנו בינתיים, יש לנו רב כאילו שהופך להיות שלנו, כאילו, סתם, נגיד, רב במדרשה, הוא יכול להיות מעכשיו הרב שלי? כן, יכול. אדם שיודע הלכה? יודע הלכה, למד, הוא... נקי, הוא נקי מאינטרסים אחרים, מאינטרסים זרים. אבל יש לו אינטרסים זרים, זה לא יכול להיות. צריך להיות לו אינטרס אחד, לעזור לבן אדם ששואל אותו.
כאילו... לא בעיניים עצומות, אף פעם לא בעיניים עצומות. תקשיבי להעצה, תבדקי, יושב לך על הלב, לא יושב לך על הלב. מבחינת הלכות, אני שואלת ככה וככה, אם... בהלכות אין לך את הכלים לבחון. אם יש לך את הכלים לבחון, כן? אני צריך לבדוק את הדברים. אם אדם שואל, לא יודע, אומר, אני לא יודע, לא בקיא בהלכות בשר וחלב. כבוד הרב, זה קשה, זה תראו, זה קשה, זה תראו, בסדר? אז אפשר גם לתת לך גם... כן, אבל בגלל שהוא למד. צריך להיות תורב להלכה ו... יכול להיות תורב, ודאי שעדיף שיהיה תורב גם לזה וגם לזה. אבל זה לא, לא, חייב להיות, לא חייב להיות בהכרח אותו רב גם זה וגם זה. שהשם יזכה אתכם לקבל תמיד החלטות נכונות. אמן. ותקיים בכם ותקננו בעצה טובה מלפניך. אמן. חזקו ואמצו.